יש לפעמים קורה, אני בטוח שזה קרה לכולם, שיש איזה זיכרון שאתה כועץ על מישהו, ואתה פוגש אותו, ושכחת שאתה כועץ עליו. אז אתה רואה אותו, ואתה לא כועץ עליו. עד שאתה נזכר שאתה כועץ עליו, אז באותו רגע אתה כועץ עליו. ברגע שאתה נזכר, אז זה יוביל לרגשות ומחשבות שליליות, ואז אתה לא רואה יותר אותו, אתה רואה את הפילטר שאתה מדמיין אותו. כן? כי כשאתה רואה מישהו בלי מחשבה, עיניים רואות, אתה פשוט רואה. זה אומר, פה נמצאת אהבה. פה נמצאת נוכחות. פה נמצאת ראייה בהירה. לפני רגע אהבתי אותו, אהבתי, אפילו לא אותו אהבתי, עד שיופיע במחשבה, אני כועס עליו, הוא עשה לי א' ו' ג', פתאום אני לא אוהב. לפני רגע, אהבתי, הכל בסדר. איזה טריקי זה, איזה... אז אם לא לכודים למחשבות, ומפסיקים... המילה היא להתעניין בהם. תפסיק להתעניין בהם ביום יום, וכשאתם מתעניינים ואתם לרגע חושבים שהם ממש חשוב, תזהו מה זה עושה לכם בגוף. ישר זה יוצר קיבוץ, נפרדות, או רגשות שליליים, ואם אתם, אם אתם מכורים לזה, אז אתם תמשיכו להתעניין. אם אתם מתחילים לחוש את עצמכם ואתם תואמים מימד שהוא הרבה יותר עמוק ואינסופי בתוככם, וזה אומר ככל שתחושו את עצמכם והתשומת לב תנוח בתוך עצמכם, המימד הזה נגלה ונגלה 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 באופן רציף. אז פחות גם יש עניין במחשבות. ופחות, גם אם יש מתוך הרגל, מחשבה מופיעה הזה. רגע, אני צודק. זה באמת, ואתה מזהה מה, ו... אוקיי. בסדר. ובכלל, ואז אפשר לשאול שאלה. אפילו אם אני אשיג את מה שאני רוצה, הרי במילא אני אאבד אותו, לא? מה נמצא שאני לא צריך להשיג? מה נמצא כבר כאן, עכשיו? אני לא צריך לנוע לאיזה מקום של דמיון. ואם אני נצמד אליו, אז ישר מלווה גם פחד. אם אני לא אשיג אותו, מה יקרה? ואם אני אשיג אותו, גם אז יהיה פחד. וגם אז יהיה לו עוד השלכות לפעולות האלה. זה הבחינה שכש... נניח אתם חושבים שדפקו אתכם, רימו אתכם, גנבו לכם, ואתם אומרים, ואני לא הולך לוותר לו. לא משנה מה. תשימו לב לאן זה לוקח אתכם. ואם אתם מוותרים על הרעיון הזה, ולא מזינים אותו, תראו מה נשאר, מה נמצא. הרי אם אני אשיג את מה שאני רוצה, כל מה שאני רוצה זה להיות חסר רצון, לא? כי אם אני אשיג את מה שאני רוצה, הרצון ייעלם, ואני אהיה חסר רצון, ואני אוכל, אולי, אם אני לא אובססיבי מדי בעולם המחשבות, לא מפסיק לרגע, אז אני אחוש את עצמי. ואת עצמי אי אפשר להוסיף לו כלום ולקחת ממנו כלום. מלא, מלאות, שלמות. אז אם כבר יש את החסד הזה, שכבר יושבים ויש פה, יש משהו כבר שמעוניין לחזור חזרה הביתה לעצמכם, שזה התודעה בעצם, לנוח בתוך עצמכם. אז אין... אז למה לפרוספונית, לדחות את זה?
כשאני אשיג את הרצון, ובינתיים אני אחווה כל כך הרבה סבל, אינחות, תסכול, כעס, מרמור, פחד, וזה גם יעורר, אם אני בתגובה, כשאני אגש למישהו ויש אצלי תגובה, unconsciously אני יעורר גם אצלו את התגובה. כי זה בעצם כאב עכשיו אצלי, הוא ישר יחפש תדר, משהו, עכשיו אני אלך אליו עם הכאב, אם הוא unconscious, זה יעורר אצלו גם את הכאב. לא שמתם לב את זה? אם אתם באים למישהו עם כאב, גוף כאב מעורר גוף כאב, הוא ישר יעורר אצל האחר כאב. ואז עכשיו, כאב, כואב, לא רוצה את הכאב, הוא יגיד, אתה גרמת לי את הכאב, עד שלא הופעת לי, ממה שאתה רוצה, אין לו כאב לי כלום. עכשיו הורדת לי את הכאב, הוא יתחיל להילחם בי, לא? כי אני הסיבה. אני כאובייקט לא הייתי, לא הייתי בזום אצלו ברדאר, הכל היה בסדר. נכנסתי לזום עם כאב בתוכי, הורדתי לו את הכאב, מה מבחינתו, מי היה הסיבה לכאב? אני. עכשיו, אם אני הסיבה לכאב, בוא תעיף אותו מי. מה התודה אומרת? ברגע שאני אפטר מהכאב, אני חווה היעדר כאב, עושר. זה לא עושר, זה הנאה. נכון? אז אם אני יבין איך התודה עובדת ומה ההשלכות שלה, גם אם אני, יש לי עוד את הרעיון הזה, אז אם הוא קופץ, תקלו עליו. לא, לא יקפוץ. גם ליצנים קופצים. טינג, טינג, טינג. הרי תמיד אין מחשבה שאתם לא יכולים להתמודד איתה. אתם יודעים למה? כי לא אמיתי. כי אתם מאחורה מסתכלים על זה. אתם מאחורה צופים בה בכלל. היא לא נוגעת בכם. הרי כל מחשבה מופיעה בפני כל אחד. היא לא נוגעת באף אחד. כשאני חושב אני היא, אז אני בעצם בתגובה לעוד מחשבות שנוצרות כתוצאה מזה. וגם את זה אני רואה. רק מה זה אם יש מחשבה שאני מזהה, שחוזרת על עצמה בכל מיני צורות, בכל מיני אופנים, לא מחשבה, אלא נושא, שכל הזמן, כמו התודעה מתעסקת איתו, ולפעמים יש יותר בהירות וזה נחתך ונחתך ומופיע ונחתך ומופיע ונחתך, ולפעמים החלום מתארך ו... רק אני מזהה שיש עניין בתוך המחשבה הזאת, בתוך הדבר הזה, ולמרות שאני רואה ולא מושפעת, זה ממשיך להופיע בכל מיני מופעים וצורות, וכאילו לפעמים מזין את עצמו ולפעמים לא, רק זה, אז זה שאני רואה ולא מושפעת, אני יכולה לראות את זה כש... זה לא, זה העניין הוא שאת חושבת, שאת תשיגי שם משהו, או את רוצה to resolve. איך אומרים to resolve? לפתור איזה בעיה שאת מדמיינת שנמצאת. אני מסתכלת על זה גם, לראות מה יצא לי מזה, למי יצא, אני הופכת בזה, ועדיין אני מזהה שיש לי עניין בתוך הדבר הזה. אני לא יודעת להצביע בדיוק מה, משהו כן, אני, שיוצא לי מזה, שאני מדמיינת שיוצא לי מזה. כי יש איזה מקום שאת חושבת שזה באמת קרה לך. כן, לגמרי. מאמינה שזה אמיתי, שזה... אז אם זה אמיתי, אז זה מתעניינת עוד, לא? כן. הרי מתעניינים רק באמת. אם לא שמתם לב, כולם מתעניינים רק באמת. רק אם אני... רק באמת. מה שאני מאמין, זאת האמת שלי, זאת האמת. זה מתעניינים רק באמת. זה האלוהים וזה האלוהים שלי, זאת האמת, זה רק פשוט שכחנו, we failed to realize, שכחנו להכיר במימד שהוא אמיתי, הוא לא קונספט, הוא לא רעיון, שזה עצמנו. כל פעם שהתשומת לב חוזרת בחזרה לעצמי זה נראה לי חסר משמעות וזה בהיר לי
אין שם כלום, לא יכול לצאת לי משם כלום כי זה ריק. זה לא, זה לא משנה, זה מופיע ויש לזה סוף וזה לא... כשאני, מתוך החוויה של עצמי, יש בתוכי בהירות לגבי המחשבות האלה, רק ברגע שההיפנות קורה ואני נאבדת בתוכם, זה נראה לי, וזה מושך את התשומת לב, כך שאפילו שכבר זה נחתך ושוב התשומת לב מוסבת לעצמי, זה שוב פעם מושך את תשומת הלב ונראה אמיתי. זאת אומרת, יש שם איזה משהו ש... מזין את עצמו, רק כשאני חווה את עצמי, זה בהיר לי שזה אפילו לא מתקיים מחוץ למחשבה אצלי, אני רק מדמיין את זה. וכשאת חווה את עצמך? אז זה נראה לי אמיתי באותו רגע. ומתי זה קורה? אז זה בדיוק השאלה, כי... מתי את לא חווה את עצמך? זה לא שאני לא חווה את עצמי, זה שהסיפור נראה אמיתי, אז... נניח הסיפור לגמרי אמיתי. כן. כן? מה הבעיה איתה? שהוא מושך את תשומת הלב. שהוא מושך את... הוא מאגן את תשומת הלב בסיפור. ואז מה? מה קורה? ואז... לא קורה כלום. זה משהו שאת לא רוצה לחשוב, בעצם. לא, זה לא משהו שאני... דווקא עושה רושם שאני רוצה לחשוב אותו, כי זה כל פעם מושך את תשומת הלב. רק אני מזהה שזה... שמתוך החוויה של עצמי, זה, אני מדמיינת את כל ה... מדמיינת את כל זה. אז אם... אוקיי. אז... אז הבעיה, מה הבעיה כשאני מאמינה שזה אמיתי ונמשכת לתוך ה... כן. לתוך זה וזה נראה לי... אני אשאל עוד שאלה נוספת לזה. כן. אם תכירי בזה שזה תמיד ימשיך לשחק את עצמו. יעזור את זה. זה לא... אז איך תתייחסי לזה? אני לא ייצור בעיה. חסר משמעות. אז איך תתייחס? תנו לה להסתכל איך היא תתייחס לזה. איך היא תתייחס? איך תתייחסי לזה? זה מופיע וגונב את תשומת הלב. אני לא אתייחס לזה. אפילו מי יתייחס לזה? זה גונב לך את תשומת הלב, נכון? מפה לשם. תני לזה להמשיך, תישארי. כי את לא זזה במילה. תני לזה. תאפשרי, רק יש משהו שמתנגד. נמנע. לא רוצה, ההתנגדות הזאת? נמנע ממה? מה הולך? מה כששאלת שאלה, מה הופיע? לא הופיע. אוקיי. אז ממה נמנע? מה שעולה לי זה שפשוט התודעה קופצת. לא יכולה להתדל... למקד את תשומת הלב, לנוח. רק העניין הוא שזה בעיה. בשביל התודעה זה בעיה? היא מדמיינת שזה בעיה בעצם. זה בעיית שחרור, נכון? נכון. אני מדמיינת, כן. אני, יש בעיה עכשיו עם נסיף, התודעה. כן. היא לא נחה. כן. מה הקשר שלך, לא כשם בצורה, עם התודעה? מה המערכת יחסים שיש לך איתה? אין מערכת יחסים. אז תני לה, תעזור. מה זה אומר? תעזבי אותה בנפשה, לנפשה. זה אומר, תפסיקי להתעניין בה. כי מה, היא תיקח את הנושא שהיא הכי... זה ילד. הוא בא, מביא דגלים, תסתכל עליי, קופץ, זה.
את עסוקה במשהו אחר. חוזר, ייקח משהו, ישפוך. את עדיין, זה הכל בסדר מבחינתך. את כרגע שקועה במשהו אחר. ילך יביא משהו עוד יותר גדול. יקים יותר המולה. ברגע ששמת תשומת הלב עליו, עכשיו הוא יוכל להגיד לך מה שהוא רוצה, לא? זה לא אותו דבר? כן. אותו דבר בדיוק המחשבה עושה. כן. אם תתני לה, אוקיי. וכמו... תסתכלי, זה ככה, זה פשוט להסתכל על זה, ולתת לה... לנוע. רק אם תסתכלו ותאפשרו לה לנוע, היא מתפוגגת לתוך עצמכם. למה אתה מתכוון שאתה אומר לאפשר לו לנו? אני לא... זאת אומרת, להתאגן בעצמי? לא, לא. אז אני לא... כי אז את עכשיו במלחמה איתה. אוקיי. להתאגן בעצמי, זה אומר, אני הולכת לעשות תנועה נגד למה שהיא. לאו דווקא נגד, להסב את תשומת הלב בחזרה, ל... לא בתור מלחמה, אלא פשוט ל... איך? למקד את תשומת הלב על משהו אחר, על המקפצה, על... על התחושה של... לכל התיאורים האלה, אם תשימו לב, אתם יודעים מה זה? זה הימנעות. אז כדאי שתסביר את זה, כי זה טריקי. טריקי לתת למחשבה להופיע ולהיעלם, זה טריקי כי כמו לפני 10 דקות עלה לי משהו ואמרתי אוקיי תיתן את זה, אז איך נותנים? כי ההרגל הוא לברוח, ואז אוקיי, אז תיתן, זה נורא טריקי, ואז אוקיי יאללה, אז תהיה, תעלה, זה גם פה יש איזו הימנעות. גם בלהגיד, אוקיי, אני מקבל את התחושה, אני לא מפחד מהתחושה, זה נורא טריקי. אז כדאי... לא טריקי בכלל. לי זה טריקי. אז אני עוד פעם אומר. כי ברגע ש... גם שאתה לא שם לב לילד, אתה איפשהו נמנע ממנו. אתה לא נותן לו תשומת לב, אתה מודע. אני מודע לילד שמעצבן, אני רק לא מתייחס אליו. ובלא להתייחס אליו, זה טריקי בעיניי. כי לפעמים לא להתייחס, זה להתייחס אליו, אז אני לא מתייחס אליו, אז התייחסתי אליו, בתוכי. לא נסתכל ככה ולהתחיל לנתח את המילים בצורה הזאת. אוקיי, אז איך אני נותן למחשבה להיות? ברגע שתשומת לב שלי במקום אחר, אז אני לא שם לב, מבחינתי הוא לא קיים באותו רגע. רק... כשזה מופיע... אפילו אם שואלה שאלה ולחקור עם זה אמיתי, זה עדיין צורה של אימנות? אני לא כך מבינה... זה קצת... לפעמים... זה טעות. מה אני להימנע מלאבד בתוך חלום? זה... להסתכל על זה... זה אומר בדיוק כמו שהעיניים מסתכלות, בלי אנלייז, במחשבה. אז פשוט לראות את ההיפנות הזה קורה ואת את כל ה... כן, רק מהמקום שאת כבר יודעת. זאת אומרת, לתת לחלום להמשיך לקרות, אבל להיות עם תשומת הלב על זה שמסתכל על החלום ולא החלום. להיות המודעות שרואה. עזבו את תשומת הלב כרגע. רק להסתכל. המחשבה מחפשת. רק להסתכל זה לא משהו, זה לא לעשות, זה כבר באמת קורה. כן. רק לשים לב מאיפה אתם מסתכלים. אז זה מאיפה אנחנו מסתכלים? ברגע ש...
יש זיהוי מנטלי מאיפה אנחנו מסתכלים, אז כבר החלום נפסק. החלום נחתך. אם יש זיהוי מנטלי מאיפה... מה זה זיהוי מנטלי מאיפה מסתכלים? לא אמרתי זיהוי מנטלי. לא אמרת זיהוי מנטלי. רק איזה זיהוי? מאיפה אני מסתכלת? מי שאני תמיד, תמיד רואה, אין פה שום... לא משנה מה זה, גם אם זה בתוך חלום בלהות, זה תמיד, תמיד רואה. ואז, רק מה אתה... קורה? לא קורה כלום, דמיון. תודה מדמיינת, לא? זה כמו במצב של, של חלום. או... לא, את עונה מהשכל. למה? למרות שהחוויה אצלך היא אחרת. כי אני שואל, מה קורה? מה קורה כשאת רואה? אני רואה את התמונות, את המחשבות שמופיעות ביחס לתמונות, את כל... וכמה זמן זה ממשיך? זה יכולים... זה חלום, אני לא יודעת כמה זמן זה... אפילו הקטלוג הזה לא נמצא. נכון, הוא לא נמצא. אז איך את יודעת מה זה? שאלת אותי כמה זמן זה נמשך. אני לא, אין לי מושג להעריך את זה. מה חוויה? כמה רגעים? זה הכי קרוב. זה כמה זמן וזה משתנה או נחתך או... זה לא, באיזשהו שלב זה מפסיק, זה לא... כמה זמן? כשאתה שואל כמה זמן, מה? המחשבה? מה, זמן שעון? כמה זמן המחשבה? לא, כמה זמן, מה נמשך? אלה מחשבות. כל עוד שזה נמשך, באותו זמן שזה נמשך. רק אם אתם באמת רואים כמה. זה רק... או גל. זה או גל, שזה רצף, והוא נגמר. כן. אז מישהו יכול להגיד זה רק נשימה. כי מה, כמה האורך של מחשבה? אם תנסו לחשוב רצוף, זה ילך ביחד עם הנשימה, לא? ועכשיו זה כמה תודה מעורבת בתוך הסיפור. זה יכול להיות כמה וכמה נשימות. לא, זה נעצר. כשהנשימה נעצרת, המחשבה נעצרת תמיד. רק. תסתכלי מה קורה בתוך.